ושזה לא תחפושות. אני כל הזמן אומרת, האנשים אומרים לי תחפושות, אני אומרת, לא, זה לא תחפושות, זה תלבושות. נכון, אנחנו גם אומרים אני ראיתי, כן, אתה כתבת את זה נכון, כי בדרך כלל אומרים תחפושות, ואז זה משהו לגמרי אחר יוצא. יאללה, קדימה. ספר של ג'יין אוסטין. איזה יופי. אז את נכנסת לאדירה. איזה פרייד אנד פרג'ודיס? כי זה בחריפות. את מבינה? לא, הם ידעו מצוין. גם בצרפת, גם באנגליה ידעו מצוין מה הם עושים. מה הם עושים ולמה הם עושים. זה לא משום שזה אנשים של פעם שהם שונים מאיתנו. אז את יכולה לראות. עכשיו רומי אתה יכול. אני מוכנה. כן, תרימי טיפה, רק בצד אחד. רק בצד אחד. וואלה. זהו, ואז את יכולה לעבור. הופה. נהדר. אבל חלק ממנו למעלה, לעשות את זה ככה. זהו. ואז את בדיוק לפי התקופה. טוב, עכשיו תורך. תביא. כן. מה בשבילי? מה בשבילך? אז תראה. אני רוצה למדוד לך את האדום. אני אוהב ללבוש בגדי נשים, אבל לא לפעם הזה. זה יפה הפנימי שלו, מדהים. תראה. נכון, ויש וואו. את המכנס ואת הגרביים, וללבוש את זה במקום. אחר כך הווסט ואחר כך הג'קט. זה בסדר. ועכשיו... וואו, איזה מדהים. אתה רוצה להתלבש ככה לחתונה? למה לא? את יודעת שיש אנשים שהתלבשו ככה. כן, האמת שזה יפה ממש. זה ממש יפה. יש לי... יופי, נצא החוצה? וואו, מתנשא. מקסים. תודה. וואו. מדהים. אוי, איך אתה לבוש יפה. תבואי, בערב חיים. איזה יופי. כל מי שרוצה יכול לזכור תלבושת? אני צחוקת, אני עושה צבוע. יאללה, בואי. נהדר. זה של קוריאן? כן. אמריקה. זה קוריאן? כן. זו את, אני שכבתי ממך שמלה. בחתונה של הבת שלי, של אמא שלה. בחתונה של אמא שלה. את היית בליל בציידוף. כן, למעלה. כן, וואו. אז יופי, אז אם אני יודעת זה בסדר. יופי. נהדר. כן. אוקיי. אז זהו, עכשיו את הבנת בדיוק כל מה שצריך להיות על הפוסטר. כי אנשים לא מבינים מיד מאיפה יש לך את התלבושות, וזה, מי את, מה זה, תופרת, כל הדברים האלה, זה הדברים שצריך להבהיר. אחרת אנשים לא מבינים על מה מדובר.